שלום דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית, ממשיכים עמוד שדרה והחשיבות הגדולה שלו. היום אנחנו בחלק מספר 2. חלק מספר 2 יהיה בעצם כל האזור התורקלי, עמוד שדרה מרכזי והחשיבות המאוד מאוד גדולה שלו. שימו לב, כל הוראה מוחית שמתרחשת יורדת דרך מוח השדרה והולכת דרך עצבים לכל אזור ואזור ואיבר ומערכת בגוף שלנו. האזור המרכזי של עמוד השדרה שלנו, אם יהיו לו תקלות וזה לא יטופל כמו שצריך, זה יכול להוביל לבעיות לב, בעיות נשימה, בעיות מערכת העיכול, בעיות בכבד, בעיות בלבלב ובאזורים אחרים של מרכז הגוף שלנו. ישנם המון המון אנשים מגיעים עם חולאים פנימיים שבודקים אותם במחלקות הפנימיות, אבל התקלות שלהן באות מהגב ולא מצליחים לתת להם פתרון אמיתי. מה שאנחנו עושים זה אנחנו מסתכלים גם על האיברים הפנימיים והתפקוד שלהם וגם על העצבים שמוליכים מידע לאותם איברים ולראות שאין תקלה בחוליות שמובילות לאיברים. וכאשר אנחנו נותנים מענה, מתקנים, מכוונים את החוליות התקלתיות בעמוד השדרה המרכזי, זה משפיע על האיברים הפנימיים בצורה ישירה. ואז אתם יכולים לפתור חולי באמת ובתמים כאשר אתם מטפלים במקביל בעמוד השדרה המרכזי. בסרטון הבא אנחנו נדבר על החלק התחתון של עמוד השדרה, מה שנקרא גב תחתון. תודה רבה שצפיתם.